היום זה יום השנה להטלת הפצצה על הירושימה, פעם ראשונה שהוטלה פצצת אטום על עיר. שלושה ימים אחר כך הוטלה הפצצה על נגסאקי. הפצצות האלה הרגו מאות אלפי אנשים ובעצם ממשיכות להרוג עד היום. באנו לפה להזהיר, לפני ועדת החקירה, לפני ההרוגים, לפני שישראל תאבד את בני בריתה, לפני שהיא תעמוד במלחמה מול איראן, אולי גרעינית, להזהיר שאפשר אולי גם אחרת לעצור את מרוץ החימוש הזה ולהימנע ממלחמה. הנושא של התנגדות למלחמה באיראן הוא קריטי ביותר. ראש הממשלה הנוכחי בנימין נתניהו עם שר הביטחון עלולים לגרור אותנו לשגיאה הכי רצינית שישראל עשתה מאז קום המדינה. תקיפה צבאית באיראן לא תבטיח איראן לא גרעינית. תקיפה צבאית באיראן תבטיח שלא יהיו סליחות. המונופול הגרעיני של מדינת ישראל לא יתקיים יותר. באתי להגיד מסר של שלום למנהיג של איראן. מאיתנו ישראלים, אפשר לראות פה שאנחנו כולנו בעד המסר הזה. ודי, מה אנחנו רוצים? אנחנו בסך הכל רוצים לחיות. סליחות! לא רוצות סליחות!